לפני 48 שנה נפל איתמר ירון כשחילץ פצועים במלחמת יום הכיפורים. על מעשיו זכה בעיטור העוז. עכשיו, ערב יום כיפור, החברה שהקים אחיו ונקראת על שמו, תימכר ביותר מחצי מיליארד דולר. אז זה ככה נפש חצויה, מה שנקרא. הפן החיובי זה כמובן המשקיעים, העובדים, ההנהלה שפוגשים כסף, אבל הפן של להיפרד מחברה אחרי 26 שנה שנקראת על שם אחיך, זה בכל זאת אירוע. איך כתב לי מישהו? הוא היה מחייך. איתמר תמיד חייך. אז אני מניח שגם פה היה רואה את הדבר החיובי, וכפי שציינתי, יש פה גם הרבה פנים חיוביים. איתמר מדיקל פיתחה מוצר לאבחון ביתי של דום נשימה בשינה, הפרעה שמגדילה את הסיכון למחלות לב. אחת התופעות שקורות זה שאחרי חרך שוקע וחוסם את קנה הנשימה, ופשוט לא נכנס פשוט מספיק חמצן לדם, שזה גורם לכל מיני תופעות לבביות ולתופעות של דיאביטיקס ולתופעות בתחומים אחרים. והמכשיר שלנו מסוגל בנוחות של הבית, זה מין שעון שאת שמה אותו על היד עם אצבעון, והוא מאפשר לך למעשה למדוד את בעיות הנשימה בשינה. 26 שנים אחרי הקמתה, איתמר מדיקל תימכר לחברת הקרדיולוגיה זול מדיקל לפי שווי של 548 מיליון דולר. זה לקח יותר ממה שחשבנו. אני בכלל חשבתי שבמצב האידיאלי זה תהיה חברה שתיבנה ותמשיך לעבוד בארץ ואני אשאר בה לנצח הנצחים. זה... It's a tough game. כולם קוראים על האקסיט ואף אחד לא שואל על האנטרי. וכולם קוראים על ההצלחות וזה קצת מבלבל אותם. אבל יש 8,000 סטארט-אפים בארץ. כמות המצליחים היא מאוד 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 קטנה. חלק גדול מזה זה אחרי עליות ומורדות אינסופיים. העיתונות קצת נוטה לבלבל את האנשים, בוודאי את החברה הצעירים, שאתה נכנס למגרש, מבקיע את הכדור ויאללה, יוצא עם בוכתה של כסף. זה קצת יותר מורכב מזה. למרות האקזיט, איתמר מדיקל צפויה להישאר בארץ. היא אמורה להמשיך לפעול בישראל למעשה כיחידה אוטונומית, והשם אמור להישמר. אחרת אני לא יודע מה הייתי עושה. אבל את יודעת איך זה, ברגע שאתה לא במערכת, זה בטוח יישמר לכמה שנים. אם הייתי בתוכו, זה היה נשמר עוד יותר שנים. אבל זו דרכו של עולם. 26 שנה זה לא זמן קצר. האמת היא שהיו לנו לא מעט התלבטויות, כי את יודעת, חברה יכולה להצליח, חברה יכולה להיכשל, היו עליות, היו מורדות, אבל אם החברה האלה יכלו לסיים את הקרב הזה בכיבוש החרמון, מי אנחנו שלא נכבוש את היד?